שיהיה בעזרת השם שנה טובה ומתוקה. זה שיעור לפני ראש השנה. המצווה הכי גדולה בראש השנה היא מצוות תקיעת שופר. והמצווה הזאת יש בה הרבה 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 כוח. אנחנו נלמד קצת מה הכוח של המצווה הזאת, מה היא פועלת ואיפה אנחנו צריכים להיות בזמן שתוקעים בשופר, מה אנחנו צריכים לחשוב, מה אנחנו צריכים להרגיש, וככה זה יפעל יותר במצווה. כתוב פרשת החצוצרות, כתוב וכי תבוא מלחמה בארצכם על הצר הצורר אתכם, והראותם בחצוצרות ונזכרתם מפני השם אלוקיכם ונושעתם מאויביכם, וביום שמחתכם מועדכם ראשי חודשיכם קטם בחצוצרות על עולתכם ועל זבחי שלמיכם והיו לכם לזיכרון לפני השם אלוקיכם, אני השם אלוקיכם. רואים שגם במלחמה תוקעים בשופר בחצוצרות, וגם ביום במועד ביום שמחתכם גם בזמן הזה תוקעים בשופר ונזכרתם לפני השם אלוקיכם. כתוב על זה בספרי, כתוב הרי כבר נאמר ותקעתם בחצוצרות, זה שופרות, והיו לכם לזיכרון, זה זיכרונות, אני השם אלוקיכם, זה מלכויות. זה מה שיש לנו, זיכרונות, שופרות, מלכויות. פה הסדר בספרי, הסדר הוא שופרות, זיכרונות ומלכויות. אז מה ראו חכמים לשנות הסדר? קודם כל, מה אנחנו עושים קודם כל? קודם כל עושים מלכויות, ואחרי זה זיכרונות, ואחרי זה שופרות. בדיוק הפוך. במקום הסדר של הספרי, אנחנו עושים קודם כל מלכויות, זיכרונות, לא לפי הסדר. כתוב לעתיד לבוא, ביום ההוא יתקע בשופר גדול. חז"ל אומרים, איני, אבל איני יודע מי תוקע בו ביום ההוא. מי זה שתוקע? תלמוד לומר, השם אלוקיכם, בשופר יתקע. ועדיין איננו יודעים מאיפה התקיעה. תלמוד לומר, כל שעון מאיר, כל מאכל יוצא. כל השם משלם גמול לאויביו. יוצא שמי שתוקע בשופר זה הקדוש ברוך הוא. ומאיפה הוא תוקע? מההיכל. ואחר כך כל השם משלם גמול לאויביו. שנאמר ויתקע בשופר גדול ביום ההוא. רואים שהקדוש ברוך הוא תוקע וזה מההיכל יוצא. התקיעות שלנו זו השאלה. הוא במה בשופר של חירות. השופר זה המצווה הכי הכי חביבה של עם ישראל. הכי חביבה. יש שנים שלא תוקעים בשופר כמעט 3 שנים. יש שנים שיוצא ראש שנה פעמיים, ואז כל השנה זה 3 שנים כמעט לא תוקעים בשופר. והשנה יש לנו תקיעת שופר דאורייתא. ואנחנו מבינים שבאמת מי שתוקע בשופר זה בורא עולם. ואתם יודעים, אנחנו מצווים לתקוע דווקא ביום שהאדם הראשון נברא. דווקא באותו יום כתוב ויפח באפיו נשמת חיים. אנחנו עוסקים באותה פעולה שהקדוש ברוך הוא עסק שהוא ברא את האדם הראשון. באותו יום שהאדם הראשון נברא. זה יום ראש השנה. ואתה רואה שבזכות השופר הזה אנחנו זוכים בדין, זוכים לחיים. כמו שהוא נתן חיים לאדם הראשון, כך גם בראש השנה על ידי התקיעת שופר, ויפח באפיו נשמת חיים, אנחנו זוכים לחיים גם בשנה הזאת. בזכות התקיעת שופר. זה עניינו של השופר, הוא מאוד גבוה. אנחנו ממש ניגע קצת בכמה נקודות פנימה, אבל עניינו מאוד מאוד גבוה ביום הזה. אילן תכוון על השופר טוב בראש השנה. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם שהכל נהיה בדברו. כביכול בורא עולם ויפח בנו נשמת חיים. אלה החיים שלנו. זה ההמשך של אותה נשמת חיים שהוא נפח באדם הראשון. זאת אומרת שהתקיעה ממשיכה לנו את אותה נקודה. אתם יודעים, אנחנו כל פעם אומרים לתקוע בשופר, אבל זה לא נכון. הברכה היא לשמוע כל שופר. המצווה היא לא לתקוע, המצווה היא לשמוע. שכל אחד ואחד שומע את
את השופר שתוקע כביכול הקדוש ברוך הוא. אתם יודעים, בצורת אדם, הנשימה היא ההתחלה של השמעת קול. אדם שהוא נושם, רבתנו מגלים שהעולם נברא באות תי. העולם הזה נברא באות תי, והעולם הבא נברא באות יוד. זה יוד של שם השם. אלה תודות השמיים בארץ, בהי ברם, בהי ברם. והי, אדם שהוא נושם, מה הוא מבטא? איזה מילה ראשונה הוא מבטא? את האות תי. היי לכם זרח. הכל מתחיל בהתחלה, נקודת הביטוי הראשונה באדם, הנפיחה הראשונה שבהיפך והפעם נשמת חיים, זה אותו היי. כשאני בתוקע בשופר, אז כביכול, אתם יודעים, הביטוי הראשון של האדם, מי נתן לו את הביטוי הראשון, את אותו היי? זה הקדוש ברוך הוא. נכון? הוא נתן בהיפך. הוא נתן את הביטוי הראשון באדם. אחרי זה האדם המשיך לדבר, זה כבר הביטויים שלו. כביכול בראש השנה, בתקיעת השופר, בראש השנה אנחנו מחזירים את הכוח ואת הדיבור ואת הכל לבורא עולם. אתה הראשון. זה נקרא זיכרון. יום, איך אנחנו אומרים? יום תרועה, זה ראש שנה, זה יום הזיכרון. אנחנו מברכים, ברוך אתה השם, אלוקי מלך העולם, יום הזיכרון. למה? אותה תקיעה מזכירה, זה הזיכרון, זה, אז מה זה זיכרון? לוקח אותך לנקודת ההתחלה. תמיד הזיכרון שלנו, מה אתה זוכר? מה היה בהתחלה? והשופר, זה שעושה את הפעולה הזאת. איך כתוב? כי זכר את דבר קודשו, את אברהם עבדו. אברהם הוא תמיד ההתחלה. אל תודות לשמיים בארץ ביברם, עד כי ביברם אלא באברהם. הוא נקודת ההתחלה של עם ישראל. הוא היהודי הראשון, הוא נקודת ההתחלה. הנקודת ההתחלה זה הזיכרון, תחילת הבריאה של צורת אדם. זה עניינו של השופר. להגיע למקום של זיכרון. כשאנחנו תוקעים בשופר בראש השנה, הקדוש ברוך הוא זוכר אותנו איך נולדנו, זוכר אותנו את ההתחלה. אנחנו מזכירים לו את נקודת ההתחלה שלנו. אילן, היום צריך הרבה סודה היום. וזה יופי, מעין המוסה יופי, יש סודה. באיזה מקום יש סודה? כל כלול, מעין עולם הבא. אז אומר, אבל יש עוד חלק בתקיעת השופר. החלק השני, יש שלוש חלקים בשופר. אמרנו את העניין של הסחירה, זיכרון. עכשיו, יש עוד חלק. כל שעון מאיר, כל השופר מהאחל, כל השם משלם גמול לאויביו. חומת יריחו נפלה על ידי תקיעת שופר, מכוח השופר. זה הבחינה הנוספת של השופר, שהקדוש ברוך הוא מנצח מלחמה. חז"ל אומרים, דע מאין באת. דע לאן אתה הולך. וידע לפני מי אתה עתיד דין וחשבון. אז זה העניין של שלושת הדברים. דע מאין באת, זה יום הזיכרון. לזכור את נקודת ההתחלה. זה תקיעת השופר שלנו. ודע לאן אתה הולך, זה אחרית. הקדוש ברוך הוא לעתיד לבוא, יתקע בשופר גדול. יתקע בשופר גדול לחירותנו. שלעתיד לבוא, הקדוש ברוך הוא יתקע בשופר גדול. זה לאן אתה הולך. ולפני מי אתה עתיד ליתן דין וחשבון, זה משך החיים של האדם. זה הזמן של המלחמה. זה הזמן של שרוצים להכשיל אותך. יצר הרע רוצה להכשיל אותך. אתה באמצע הקרב עכשיו. אתה בקרב עכשיו. אתה נמצא, נקודת ההתחלה זה הזיכרון. נקודת האחרית זה הסוף, שהקדוש ברוך הוא יגמור על כל האויבים לעתיד לבוא, אבל עכשיו זה הנקודה של המלחמה. מלכויות, אלה כל הקולות של השופר. השופר הוא זיכרון, השופר הוא תכלית, והשופר הוא מלחמה. את כל זה עשה הקדוש ברוך הוא באותו זמן, בהיפך והפעם נשמת חיים.
אני נותן לך כוח להתגבר על כל מי שירצה שאתה תיקשב. התור מביא שבחודש אלול כתוב שהעבירו, שמשה עלה לקבל את התורה השנייה, שהעבירו שופר במחנה שלא ייתו עוד אחר עבודה זרה. מה שהציל את כלל ישראל מלהיקשר פעם שנייה, זה היה בזכות אותו שופר. אתם יודעים, כל 40 יום אשכנזים תוקעים בשופר אחר התפילה. זכר ל-40 יום שמשה עלה לקבל תורה עד יום כיפור, ושם העבירו שופר במחנה, שלא ייתו עוד בעבודה זרה. ופה יש שאלה, שאלה מאוד קשה. למה? כי גם במתן תורה, מה קרה במתן תורה? כתוב שם במתן תורה, כל השופר חזק מאוד, והחרד העם אשר במחנה. העם נחרד מכל אותו שופר שהיה במעמד הר סיני, ואף על פי כן, זה לא הציל אותם מלעבוד עבודה זרה, חטא העגל. זה לא הציל אותם. אז זה סתירה. אתה אומר מצד אחד זה הציל אותם באלול, מצד שני במתן תורה זה לא הציל אותם, תקיעת השופר. אז מסבירים, הרמב"ן נוקשה את זה, הרבה ראשונים מקשים את זה. אז כאן מסבירים, מגיעים לתשובה מאוד יפה. כתוב שהיה כמה קולות במעמד הר סיני. היה קול גדול ולא יסף. היה קול גדול אבל רצוף, אומר הרמב"ן. לא, קול רצוף, קול גדול אבל רצוף. שזה מרמז על העניין שהתורה שקיבלנו אותה מפי משה רבנו. התורה היא תורת אמת. התורה היא מההתחלה ועד הסוף. התורה היא רצופה. התורה היא תורת אמת. אין בלבולים עם התורה. תורה זה דבר מובן, מונח, ישר. עכשיו כולם נוסעים לאומן. למה נוסעים לאומן? רוצים לקבל את התורה, רוצים להיות קרוב לצדיק, שיציל אותם, ייתן להם רפואה למכתם. שהצליחו גם לקבל את התורה. כולם רוצים לקבל תורה. כולם. כל הפצועים והפצועות כולם. מי לא רוצה לקבל את התורה? מי לא רוצה לעבור את ראש שנה, יום כיפור, יום סליחה, ביום הזה ניתנו לוחות שניים. מי לא רוצה לקבל את התורה? מי לא רוצה להתקרב לבורא עולם היום? מי לא רוצה? איך תראו, הכותל מפוצץ, אור החיים מפוצץ, עם מסכות אפילו באים. דגן, בוא לשיעור, בוא, תשב. אומר הרמב"ן שהיה במעמד הר סיני עוד קול. קול, אבל קול שהיה כל הזמן מתחזק. קול הולך ומתגבר, חזק, והיחרד הולך ומתחזק. אומר הרמב"ן שזה קול של, אתם יודעים, קול הגדול מחברו, יצרו גדול ממנו. כמה שאתה עולה יותר ברוחניות, יש לך יותר יצרה גדול כנגדך, שרוצה להכשיל אותך. ואתה צריך במלחמה פה להתעסק איתו, להתגבר עליו. קול חזק שמתגבר, שעולה. זה קול שופר שמתחזק ועולה. למה? תתגבר על עוד חלק ביצרה. תתגבר על עוד מהלך. כמה שאתה יותר גודל, תראו לכם, תראו לכם שיש פה ירידת הדורות. אבל זה לא נכון. למה? כי אנחנו מתעסקים עם יותר קושי. אדרבה, לעתיד לבוא יראו לנו שאנחנו התגברנו על דברים גדולים מאוד. למרות שאנחנו לא נראים איך שאנחנו נראים כמו שצריך שיראו באמת. אבל אנחנו מתגברים ומתעסקים עם עוד יותר להתגבר, עוד יותר להילחם. זה בחינה שהתורה הולכת ומתגברת. זה התגלה בכל השופר שהיה במעמד הר סיני. בראתי לו יצר הרע, בראתי לו תורת אבלין. אפשר להתגבר, אפשר הכל. וזה מה שהיה במתן תורה. מתן תורה היה שופר של מלחמה. זה היה שופר... אתם יודעים, יש אחד מתעסק באיזה משהו ומתגבר. עושה את כל המהלכים כמו שצריך. אתה ניצחת פה. התגברת.
השופר של ניצחון, של התגברות, הולך וחזק מאוד, אבל השופר הזה לא תמיד מצליח. עם השופר הזה אפשר גם ליפול. במלחמה, איך כתוב, פעם גבר ישראל ופעם גבר עמלק. בשופר של מלחמה לא תמיד מצליחים, לא תמיד מנצחים, לפעמים גם מפסידים. לכן באותו שופר שהם תקעו, שהיה במעמד הר סיני, באותו שופר, אז חד ושלום, הם נכשלו בעגל. כי לא תמיד מצליחים. לא תמיד מצליחים נגד היצרה. לפעמים נופלים. בסדר, נפלנו, עכשיו אנחנו קמים. אני השנה, היה לי שנה של נפילה, אני מדבר על עצמי. אבל אם לקראת ראש משנה, נערו אותי, עכשיו אני בחזרה מתעלה. כל אחד, כל יהודי. עכשיו מתחילים מההתחלה. אבל יש עוד שופר שאמרנו מקודם, וזה שופר של זיכרון. שופר של זיכרון זה שופר של נקודת של שורש, ששם אין אפשרות של עבודה זרה. שם אין ניסיון, שם אין מלחמה. בשופר של זיכרון, שם אין ניסיונות. אתה ישר מתגבר על היצרה. פה אין, הוא לא מנלחם איתך פה. זה שופר מסוג אחר. זה שופר ששומעים אותו, שומעים כל אחר. וזה ההבדל בין השופר שהעבירו במחנה באלול, לבין השופר שהיה במעמד הר סיני. השופר שהעבירו במחנה באלול, זה היה שופר של זיכרון. שמה לא יחטאו עוד בעבודה זרה. הבנת? כל העניין הזה שמה היה, וכתוב עלה, וכשמשה עלה לקבל את התורה, והקדוש ברוך הוא נאמר על זה, והקדוש ברוך הוא נתעלה באותו שופר, שנאמר, עלה אלוקים בתרועה, השם בכל שופר. אותו שופר של זיכרון, הקדוש ברוך הוא התעלה איתו, כי עם השופר הזה אי אפשר עוד לחטוא בעבודה זרה. על אלול. במעמד הר סיני, תקעו בשופר, אבל נחתו בעגל. פה היה תיקון, כי פה היה שופר מסוג אחר. זה פירוש המילים שנתעלה הקדוש ברוך הוא בכל אותו, את כל שופר. עולים למקום שמשהו אחר לא יכול להגיע לשם. בתפיסה הזאת אין זולתו. בתפיסה הזאת אין מי שיכול לעמוד כנגדו. בתפיסה הזאת, הקדוש ברוך הוא המלך. הפסוק פותח בשופרות, בזיכרונות ובמלכויות. זה מה שאמרנו בספרי. הקדוש ברוך הוא פותח בשופרות, בזיכרונות ובמלכויות. ואנחנו פותחים דווקא במלכויות, לא לפי הסדר. המליכהו עליך תחילה, ואחר כך תבקש רחמים שתיזכר לפניו, ובמה בשופר של חירות. ואין שופר של חירות, אלא שנאמר, והיה ביום ההוא יתקע בשופר גדול. המליכהו עליך תחילה, שהשופר, איזה שופר יהיה? אחרי שנמליך את הקדוש ברוך הוא עלינו, אז נשים את השופר של זיכרונות. אתם יודעים למה צריך להמליך את למה אנחנו צריכים לעשות קודם כל מלכויות? למה? שאנחנו לא נחשוב שאנחנו תוקעים בשופר של מלחמה. אנחנו צריכים להמליך את הקדוש ברוך הוא עלינו, ואז אנחנו תוקעים בשופר של זיכרון. אם זה יהיה, אם מישהו יבוא לראש השנה עם שופר של מלחמה, הוא לא יכול לעמוד בדין. כי בדין יש הרבה קטרוגים. כי בדין יש הרבה בלגן, הוא לא יכול לעמוד בדין. אבל אם הוא ממליך את הקדוש ברוך הוא עליו, והוא יודע שאין לו שום אפשרות לנצח, רק בורא עולם. תדעו לכם, אדם בעולם הזה, אין לו שום אפשרות להצליח בחיים. רק בורא עולם יכול לעזור לו בזה. כל דבר בחיים, כל דבר. אתה חושב שאתה עושה, אתה יוצר, אתה מארגן, אתה זה, מי אמר? תארגן, הכל שיהיה טוב, הכל נפילה. רק בורא עולם נמצא פה בסיפור.
אתם יודעים, יש אבא ואמא, הם הולידו ילדים, נכון? מי הוא השותף השלישי? בורא עולם. עכשיו, יש לך איזה ילד, עושה בלגן, עושה עניינים, אתה מנסה לארגן דברים, אתה מנסה לסדר את הדברים, אתה עושה מערכת של הצלה, כן? אבל מה, אתה לא משאיר מקום לבורא עולם, בורא עולם גם פה בסיפור. הוא גם אבא ואמא פה. הוא גם נמצא עם הילד הזה, הוא גידל אותו, הכיל אותו, נתן לו, הביא לו הכל. הוא גם פה בעסק, תן לו מקום גם. תשאיר מקום גם לבורא עולם לטפל לך בילד. אתה תעשה הכל, אתה חושב שזה יצליח. תן לבורא עולם, הוא גם נהל פה את העולם, תן לו. המליחהו עליך, בראש השנה אנחנו צריכים להמליך את הקדוש ברוך הוא עלינו, שהוא עושה את הכל. אנחנו לא עושים כלום. אנחנו לא עושים מלחמה, אנחנו לא קשורים לזה. פעם עשיתי שיעור שאנחנו לא נלחם בדור האחרון. יהיה מלחמה בין הקדוש ברוך הוא משיחו וגוג ומגוג. אנחנו לא במלחמה. לא קשורים למלחמה. שיעור מאוד יפה, הסברתי. אנחנו בואו, אני אחזור טיפה על זה, מאוד יפה, זה היה שיעור. כבר כשאני נזכר בשיעור הזה, אני מתרגש. לפני 100 שנה, מי היה נלחם את המלחמות? נגד היצע, צדיקים, לא? חפץ חיים, צדיקים היו עומדים בפרץ. מי נלחם נגד היצע תמיד? שלמה המלך, דוד המלך, אדם הראשון, משה רבנו, אהרון. הם היו עומדים במלחמה, מול היצע, הם היו עושים את המלחמה. אבל ככל שיש ירידת הדורות, אז כבר אין מי שיעשה את המלחמה הזאת. איזה צדיק תעמיד עכשיו שהוא יעמוד? איזה צדיק עכשיו תעמיד שיעשה את כל המלחמה שלנו? מי? אף אחד. מי שם? כן, כן. לא, לא, אבל לא, אבל לא. כל הדורות. לא, עוד הפעם, אני לא מדבר על... לא, כולם ביחד עושים הכל בשביל להצליח. אבל מי נלחם נגדו? לא, לא, אבל הקדוש ברוך הוא העמיד את הניסיון של הצדיקים נגד היצר התמיד. זה הכוונה. שתמיד היה מלחמה שלהם נגדו. בדור האחרון, אין מי שיתנחם. מה זאת אומרת? שאנחנו לא בסיפור של המלחמה. אנחנו לא לחמים. גם בראש השנה. המליחהו עליך, קודם כל תבין שאתה לא תוקע פה בשופר של מלחמה. כל השופר שאנחנו תוקעים, לשמוע כל שופר, זה שופר של זיכרון. שיהיה זיכרון, אז הכל עובר חלק. אתה אומר, אתה מהאור, אתה לא כועס עליו לך, אין עמלק בעולם, אתה בשום למיקולה. לא, אתה על עצמך, אתה את המלחמה שלך, אתה עושה עם עצמך. אבל אתה לא עושה את המלחמה הגדולה, המלחמה הגדולה, זה לא אנחנו, זה בורא העולם בעצמו. זה המשיח. זה לא אנחנו, אם זה אנחנו. אז אנחנו היינו נ... אתה יודע... אתה יודע מה הראיה? רגע, שנייה. אתה יודע, הראיה הכי גדולה, שזה בנוי כל השיעור הזה, שבעצם אתה רואה שככל שאנחנו מתקרבים לגאולה, אנחנו רק מתרחקים מהקדוש ברוך הוא. כמה שיותר מתקרב לזמן של המשיח, אתה יותר מתרחק מהתורה והמצוות. אתה יותר נהיה, אתה פחות... כי אנחנו לא בדרגה, יש ירידת הדורות, אתה לא בדרגה של הצדיקים של פעם, אתה לא בדרגה של עבודת השם שלהם. אתה רואה שאתה מתעסק, אתה רואה שהבירור שלך זה בדברים כאילו לקום בבוקר, לא לקום בבוקר, לא הבירור שלך. עכשיו זה להוסיף דברים של להביא את המשיח. ככל שאנחנו מתקרבים יותר, אנחנו צריכים היינו להוסיף יותר. מה קורה? אנחנו עושים בדיוק הפוך. אנחנו מתרחקים יותר. המליחהו עליך תחילה ואחר כך בקש לפניו רחמים כדי שתזכר לפניו. זהו העניין שאנחנו מנסים להעביר. אתם יודעים, העניין הוא באמת רציני. אנחנו יודעים שספרי חיים פתוחים, ספרי מתים פתוחים. הנה החייל הזה, לא חייל. איזה כאב לב, איזה כאב למשפחה, איזה צער, איזה... בחור צעיר, עוד לא התחיל, לא כלום. בסדר, אתה יודע, כל אחד צריך לדבר על מה שכואב לו. מי יחיה, מי ימות, מי בקיצו. אומר המדרש, מי בקיצו, מי לא בקיצו. עטור.
מי במים, מי באש, מי בחניקה, מי בשרפה, מי יעני, מי יעשיר, מי ישקט, מי יתייסר. כתוב על המדינות בו יאמר, איזה הוא בחרב, איזה הוא לשלום, איזה הוא לרעב, איזה הוא לסובה, ובריאות בו ייפקד ולהזכירם לחיים ולמוות. הדרך היחידה זה הכל במה בשופר. יש לנו השנה שופר דאורייתא. רק מכוח תקיעה נכונה נעמוד בדין ונזכה לחיים. רק מכוח תקיעה נכונה. לא באים בשופר של מלחמה. אנחנו לא עושים את המלחמה. אנחנו ממליכים את הקדוש ברוך הוא עלינו, אתה המלך. כשבן אדם ממליך את הקדוש ברוך הוא עליו, באמת, אז ביום כיפור יעשה תשובה באמת. קודם כל, צריכים להמליך את המלך. אלה שתשים לאומן, הם אומרים, זה הצדיק, אתה תעשה את העבודה, אנחנו איתך. אתה תמליך אותנו את המלך, אתה תעשה את העבודה. העיקר זה להמליך את המלך עלינו. אתה המלך. אם אתה המלך, אנחנו עבדיך. הבעיה אצלנו שיש הרבה שמתעוררים, עד שמתעוררים. כמה קשה להם להתעורר, כמה קשה להם להבין, לראות את המציאות, כמה קשה להם לראות מה שקורה בעולם. אתם יודעים, יש מקומות בעולם, בסיביר, שהוא הכי כפור, היה שם 50 מעלות חום. בקנדה. דברים שאתה מבין, דברים שהכל השתנה, השתנה, כל המציאות השתנה, מהקצה לקצה. או זה, זה, זה. פה מה שקורה אצלנו, מגפות, עניינים. כן יהיה סגר, לא יהיה סגר, כל ההוא, כן יש זה. הכל בלגן. חכים, חכים, כן, ברור. ברור. זה המגפה. זה המגפה הכי חזקה. זה מגפה שאין את המלך. מי זה ברור העולם בכלל? אנחנו מי? אנחנו... מה זה ברור העולם? מה קרה לכם? יש הכל. חוץ מברור העולם יש הכל. מה אני צריך את ברור העולם בכלל? מה הוא בסיפור בכלל? הוא לא מתחיל אצלי. הוא לא מהיר אצלי, הוא לא מהיר אותי, הוא לא כלום, מה? אבל תדע לך, כמה שאתה יורד יותר, אתה תגלה אותו יותר. בסוף אתה תגלה אותו. חבל שתרד הרבה, אבל חבל, חבל. אני אומר את זה לכל בחור. אבל אתה תרד, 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 בסוף אתה תגלה את בורא עולם. אבל חבל שירדת. בורא עולם נמצא כל הזמן איתנו. הוא המלך. אנחנו נמליך אותו עלינו, באותו זמן נעשה תשובה אמיתית. אבל עכשיו צריכים להמליך אותו עלינו. ועד הקדוש ברוך הוא יעזרנו לשמוע כל שופר של העתיד לבוא. שופר של גאולה. אז תראו ראש שנה, זה יום גדול גדול לאלוקים. יום של חרדה גדולה. יום של, איך כתוב בזה, מה אמרנו? וביום שמחתכם. ביום שמחתכם מועדכם, ובראשי חודשכם, ותקעתם החצוצרות על עולתכם ועל נצפכי שלמכם, והיו לכם מזיכרון לפני השם אלוקיכם. יום ראש השנה, אנחנו צריכים לשמוח בדין הזה. להיות שמחים. אכלו ממתקים, אכלו משמנים, כי חדוות השם מעוזכם. פה הקדוש ברוך הוא הולך להילחם נגד כל הגויים. כל הקדוש ברוך הוא הופך להיות איש מלחמה. פה הקדוש ברוך הוא עושה את הכל. זה היום. זיכרון ליום ראשון. אנחנו ויפח באבא משמת חיים. אנחנו מזכירים לו. מזכירים לו. אתם יודעים, בקבלה כתוב שביום הזה יש נסירה. נסירת חווה מהאדם הראשון. זה השפע של כל העולמות. אז יש נסירה בשביל שהם יגיעו למצב של פנים בפנים, ביום ראש השנה עושים את הנסירה הראשונה. וכל עשרת ימי תשובה, מנסרים עוד ספירה, עוד ספירה, עוד ספירה.
יום הראשון זה כתר, יום השני ספירת החוכמה. ובספירות האלה, בגלל שזה כזה דין שמנסרים את הבן אדם, אז מה תוקעים בשופר? למה? אם היו עושים מסירה בלי הזיכרון הזה, היה דינים גדולים מאוד מאוד בעולם. כשאנחנו תוקעים בשופר, אנחנו מאירים את זה שמנסרים אותו. ואז מתגלים רחמים. אז תראו מה זה תקיעת שופר, כמה דברים גדולים יש בה. שומע קול שופר, אתה שומע את הקול שהקדוש ברוך הוא עכשיו תוקע. הקדוש ברוך הוא עכשיו תוקע את זה מההיכל. מי לא רוצה את בית המקדש? בית קודשנו ותפארתנו. מי לא רוצה את בית המקדש? אם היינו יודעים מה זה בית המקדש, אם היינו יודעים, וואי, איזה שפע יש שם, איזה אור יש שם. אנחנו מתעסקים בפרוטות, מתעסקים במזוודות של כסף, בפרוטות. שם מי שזוכה לקדושה של בית המקדש, זוכה לאור כזה גדול, לאושר, לכבוד, ליוקרה, להכל. בית המקדש. והקדוש ברוך הוא באותו יום תוקע מההיכל, תוקע משהו לא מההיכל. מה? אני כן, משתדל. כתוב בספר, נו, השתפכות הנפש. רבי נתן, הוא כותב שהעיקר הוא להתפלל ולבקש ולהתחנן ולזרוק ולבכות. לא להתבייש, כל היום בחיות, כל היום להתפלל, כל היום לבקש, תחינות, להתפלל לברוא עולם על הכל. הנה שהימים נוראים, בימים של התפילה, הימים הכי הכי קרובים לשם. הכי קרבת אלוקים לטוב, אחי, אתה רק פותח את הסידור, אתה יכול להגיע לזה. רק תבוא עם נקודות טובות, תמליך את הקדוש ברוך הוא עליך ונדבר לפני יום כיפור, נדבר על התשובה. אבל קודם כל, מי המלך? לפני כל, אתה המלך. אנחנו נתונים בידיך. אנחנו לא עושים מלחמות, לא שופר שמלחמה, אנחנו ממליכים רק אותך עלינו, אותנו עליך, וזהו. מזכירים לך, בקשים רחמים, וזה שופר שאין אחרי זה עוררין, אין עבודה זרה, אין סילוק, מסתלק הכל. תזך ונקי בא לפני בר עולם. שיהיה לכולם שנה טובה ומתוקה. למה אומרים מתוקה? למה יש אחד שנה שיהיה לו טובה, אם יהיה לו איסורים, אם יהיה לו בעיות, זה גם טוב בשבילו. אנחנו אומרים לו לא, שגם יהיה מתוק, שלא יהיה, גם שזה לא יהיה, בעזרת השם. ברוך אדוני לעולם, אמן ואמן. אמן.